ודאי ודאי, האם אתה נמצא על הקו? לא, אני על המרפסת בבית. כן, מה שמך אדוני? אני אבקש להישאר בעילום שם. טוב, טוב, איך קוראים לך? משה. משה. כן, משה, מה שאלתך? יש לי שאלה בעברית. שאל בני, ונען. אני לא מנען, אני מאשדוד. כן, מה השאלה? איך אומרים בעברית צחה? צחה. עברית צחה עם סגול. כן, איך קוראים בעברית? איך מכנים? לא איך קוראים, איך מכנים. רק רגע, תראה סחבי. אני רק סלסלתי בשביל... כדי או למען, אבל לא בשביל. הלו? כן. זה רדיו? ודאי, ודאי. יאללה, לא נותנים לבן אדם לדבר? לבן האדם. לא לבן אדם שהוא יציר לשוני וולגרי, לבן האדם. בית רפוי אחרי אותיות בחלם. שו בחלם? הלו? כן. זה רדיו? ודאי, ודאי. תראה, אני בכלל לא התכוונתי. אני רק רציתי לשאול איך קוראים בעברית לשופשיק של הקומקום. למה? לשופשיק של הקומקום, זה שמשפיך את התה. קודם כל קומקום במלרע ולא קומקום במלעיל, כמו טומטום במלרע ולא טומטום במלעיל. מי טומטום? הלו? כן. זה רדיו? ודאי, ודאי. לשופשיק של הקומקום. צ'ופצ'יקו של הקומקום נקרא בעברית צחה זרבובית. זו במה? זרבובית. זין בפתח, זה רדיו. ריש בשפנח, בין דגושה אחרי בגד קפץ. הלו? כן. לשופשיק של הקומקום. זרבובית. ובת היה זרבוביתי, זרבוביתך, זרבוביתו, זרבוביתה וכן הלאה. יחרב ביתה. יחרב ביתך.